אחד מבני הזוג שוהה בחול. הרעיון נערך סימולטנית לשניהם, הן בארץ והן בשגרירות של ישראל בחול. חיים ויפית חלמו להביא ילד או ילדה לעולם, פעמיים הם ניסו, פעמיים זה נגמר במוות טרגי רגע אחרי הלידה. הסיבה הסתבר פגם גנטי אצל ההורים. עכשיו בזכות הליך חדשני יש ילדה בריאה. כתבת N12 ענבר טוויזר. 9 חודשים של ציפייה מרגשת לבואו של התינוק הסתיימו פעמיים עבור חיים ויפית באסון. כשהגיעה הילדה הראשונה, אז ראו שהיא לא נשמה. היא בסוף נפטרה. בהתחלה לא חשבו שיש איזושהי בעיה או משהו. הבאנו את הילד השני, ובעצם קרה את אותו דבר בדיוק. ברגע שחותכים את החבל טבור, הם לא יכולים כבר לנשום. מבלי סימנים מוקדמים שהיו יכולים לרמז על בעיה, התינוקת הבכורה של יפית וחיים נפטרה מיד לאחר הלידה. כשבני הזוג נכנסו להיריון נוסף, הנורא מכל קרה שוב. החשש הזה הוא צף. הוא היה שם איפשהו, באיזשהו מקום, אבל עדיין לא חשב ככה שזה יקרה. כשאתם בני זוג מנסים להביא ילדים, זה מה שבעצם רצינו לעשות, לבנות משפחה. ואתה רואה שזה לא הולך לך. אתה מנסה פעם אחת, אתה מנסה פנייה. זה לא עובד. בשערי צדק החלו לחקור מה הוביל לצירוף המקרים הטרגי והנדיר, מבלי שהבדיקות הגנטיות המוקדמות הצליחו לזהות מראש את הסכנה. מהמקרה הזה אנחנו הצלחנו להבין ששינויים גנטיים באזורים שהם שכנים אחד לשני יכולים להשפיע אחד על השני ולגרום למחלה. זה קונספט יחסית חדש שהיה פחות ידוע מקודם. הבדיקה המקיפה העלתה ששני פגמים גנטיים שונים, אחד מהאב ואחד מהאם, שלכאורה אין ביניהם קשר, עלולים לחבור יחד ולסכן את חייו של התינוק שייוולד. עם המידע הזה אפשר היה לצאת לדרך כדי להגדיל את סיכויי ההצלחה של ההיריון הבא. תכלס זה ניסוי, אתה לא יודע אם הוא יצליח, אי אפשר לדעת. אבל זה היה האפשרות היחידה שלנו. ננסות. חושבים, זה יצליח, זה לא יצליח, הוא ינשום עכשיו. ואם הוא תבכה, כי הילד הקודם בכה, הוא חי, הוא לא חי, רגע, מה קורה עכשיו? לא הכרנו מה זה לידה שיש ילד. אמרתי לה שהכל בסדר, הנה היא נושמת, הנה היא בוכה, הנה עכשיו שוקלים אותה, הנה מנקים אותה, הכל. וברוך השם, הרגיע אותה. עברנו תקופות קשות ביחד, ואת האושר הגדול הזה, גם אני הייתי ברכבת הרים הזאת, אבל יש סוף טוב. אני לא פגשתי הרבה זמן זוג כל כך נעים ושקט, ושמקבל דברים, ושמגיב בכזאת בגרות, והאהבה שלהם אחד לשני, והקשר ביניהם הוא פשוט חיזק אותי. היום בני הזוג חובקים את ביתם, ולצד האבל על האובדן מודים בכל יום על הזכות לגדל תינוקת בריאה. הכי רגועה. אושר, תענוג. אם הייתה עד עכשיו של 8 שעות בלילה, בלי... רולנד בעצם שלחנו את השליחים באמת, שאם לא היה אותם, אז לא היה לנו היום שום דבר. בטוח לא היה לנו ילד. ומי יודע מה היינו עוד מנסים לעשות, וזה לא היה נכון. מזל טוב. המלחמה באוקראינה פחות בכותרות, אבל ההרג נמשך כבר יותר מ4 חודשים. עכשיו הקיצות מצד מנהיגי המערב כלפי פוטין, ולהפך, כשסוף למלחמה הנוראה הזו לא נראה באופק.